אהלן, שלום, אנחנו מתחילים את המפגש לייב עם תואר, לאור המאורעות שקרו היום, או קורים עדיין בצפון הארץ, אני לא כל כך יודע בדיוק מה קורה כרגע, אבל מה שקרה הבוקר היה חיץ למדי. אז המפגש הזה נעשה לאור מה שקורה, אני ארחיב עוד קצת, אני עוד כמה שניות אני אתן קצת לאנשים להתאסף, אני אשמח אם מי שנמצא בשידור ויכול לכתוב אם שומעים אותי בסדר, לפי הבדיקה שלי כן, אני רק רוצה לוודא שזה נכון. אני, סליחה שאני, זה קצת מצחיק להגיד את זה, אבל אני מקווה שהפנים שלי לא מוארות מדי, אני משחק פה עם התאורה כבר כמה דקות ולא ברור לי, זה לא יותר מדי אור. אבל בכל מקרה, צריך לשמוע את תואר, זה יותר חשוב. אז שלום למי שיצטרף, אני אשמח אם שמישהו יכתוב בתגובות אם שומעים בסדר. לפני שאני אמשיך. אנחנו מתאספים רגע קצת, אני נותן כמה שניות לאנשים להצטרף לפני שאנחנו מתחילים את התקשור, לפני שאני ממש אסביר מה הולך להיות. תודה ילד, אלן, שלום. יופי, אוקיי, אז קיבלתי את האישור שאני צריך, אז בואו נתחיל. אני אספר לכם את הרקע, מי שראה את הפוסט שלי היום בדף או בקבוצה בפייסבוק, אז מכיר את זה, אבל לטובת מי שלא, אז אני אספר. אישי צ'וק, שלום, שלום ברדה. יש בעוד 8 ימים ערב משותף בתל אביב, שוורדה המורה שלי ואני מקיימים ביחד. ובימים האחרונים התעוררו אצלי איזה שם שאלות סביב, האם התזמון נכון, אולי צריך לדחות את זה, אולי התדירות לא מדויקת, אולי צריך לתדירות יותר נמוכה, זה 3 אירועים של 2 בחודש ביניהם. ותואר אמרו חד משמעית לא, אמרו אם התזמון נכון והתדירות נכונה, והם אמרו, לאור השערות הצפויות, אנחנו רוצים, יש לנו מידע שאנחנו רוצים להעביר. ואותי המשפט הזה קצת הרעיד מבפנים, כי אמרתי לעצמי שהם בדרך כלל לא מדברים ככה, הם גם לא מדברים בדרך כלל על עתיד, וזה קצת הפחיד אותי, שערות יכולות להיות דבר מאוד דרמטי בכדור הארץ, ואמרתי לעצמי, אני גם לא הולך לשתף את זה בפומבי, כי אני רוצה שמי שיבוא יבוא, לא, אני רוצה להפחיד. אבל אז קרה היום את מה שקרה היום בבוקר בצפון, ואני כבר נבהלתי. ואמרתי לעצמי, אוקיי, זה כבר רציני, הסערה כבר פה, וזה אולי כאילו אירוע ביטחוני קטן, אבל זה לא באמת קטן, וגם אם זה קטן, עדיף להתייחס אליו כאילו הוא גדול, ולו בשביל הסיכוי לצמצם את האפשרות שהוא יהיה גדול. ואז אמרתי, יאללה, בואו נעשה את הלייב הזה, אני רוצה לתקשר את תואר, אני רוצה שהם קצת ידברו על הסערה הזו, אולי קצת על השערות בדרך, מה בעצם קורה, וגם ברמה הגלובלית מה קורה, אבל כמו שאתם מכירים את תואר, אתם תמיד מחברים את זה לאישי, שזה בסופו של דבר אחד הדברים היותר מעניינים בעיניי, שיעזרו לנו קצת איך לעזור לעצמנו בתוך התהליך הזה. אז זה מה שאני אעשה, אני אכנס למדיטציה, אני שלום לכל מי שמצטרף, אני רק אגיד לטובת מי שלא מכיר בכלל, אם יש פה כאלה, שאני אכנס לכמה שניות של מדיטציה ואתחיל לתקשר את תואר. אני נשמע ונראה קצת אחרת בזמן התקשור, אז לא להיבהל, הם חמודים. ואני אתחיל לדבר אותם ולהעביר את מה שיש להם לומר. ואחרי שאני אסיים את התקשור, יהיה לנו עוד איזה כמה דקות, עד כמה שיהיה לי כוח הערב, אז נוכל עוד להמשיך לדבר בינינו, ואם יהיו לכם שאלות או דברים להגיד בעקבות התקשור, אז אני אשמח שתשתפו. זהו, שלום אריאלה, שלום לכל מי שהצטרף, היוספה, אנחנו מתחילים. Thank you.
אם כך שלום, אם כך אנו מתחילים. אנו מתחילים במפגש זה לומר מספר מילים ביחס למה שמתרחש בעולם זה של בני אדם, באזור הזה שבו אתם גרים. למהומה מתקיימת בין בני אדם אשר רבים מי ישלוט יותר. מי יותר חזק למי יש יותר כוח, מי יהיה מסוגל לשלוט באחרים יותר בהצלחה, יותר בקלות. זהו משחק של חסרי אונים, של אלו אשר מרגישים שהם חסרי אונים, אשר מרגישים שהאדמה נשמטת מתחת לרגליים שלהם, וכתוצאה מכך הם עושים את כל מה שהם יכולים כדי להדק אותה, כדי לאחוז בה, כדי לכבוש אותה, כדי לא להרפות מאותה שליטה אשר נותנת תחושה מזויפת של ביטחון. אבל מאחר והתהליך איננו נפסק, ואין פה אפשרות ממשית לשמור על שליטה באופן מסוים, משום שהתנועה כולה, מגמה כולה, מגמה של התרחבות, היא מעבר מחיים של שליטה לחיים של שיתוף פעולה, הרי שכתוצאה מכך, מאמצי השליטה רק הולכים וגוברים, והפעולות שאנשים שיש להם את הכוח עושים, עשויות להפוך להיות יותר קיצוניות, יותר חדות, לעתים אפילו בהחלט יותר אלימות, במטרה לשמור על השליטה כפי שהיא הייתה. אז בתוך מציאות זו אתם נמצאים, והעובדה שהדברים קורים באופן הזה היא איננה מקרי, משום שהתהליך אשר מתקיים מאחורי הקלעים או מתחת לפני השטח, הוא כפי שאמרנו שונה בתכלית. הכל פועל בכיוון של שיתוף פעולה, והאנרגיה אשר הולכת ומתאספת סביב כדור הארץ, זו אשר הולכת ונכנסת אל תוך כדור הארץ יותר ויותר, היא אנרגיה אשר מביאה את הזיכרון, את ההבנה, את הידיעה שהכל קשור זה בזה, שהכל מחובר זה לזה. והאנרגיה הזו הולכת ומתמלאת, היא מתאספת סביב לכדור הארץ, היא נכנסת יותר ויותר אל תוך כדור הארץ, והיא מביאה לשינוי הולך וגובר בתוך בני אדם ובמערכות היחסים שלכם. אתם צריכים, בין אם אתם אוהבים זאת ובין אם לא, בין אם אתם נהנים מזה ובין אם לא, ללמוד לחיות יותר בשיתוף פעולה, לבקש יותר עזרה, לקבל יותר עזרה, לתת יותר עזרה. החיבה העמוקה של בני אדם לחיות לבד מתפרקת, משום שלבד אין פירושו בנפרד מאחרים. לבד פירושו קודם כל בנפרד מעצמכם. כאשר אתם מקדשים את היותכם מצליחים בדרככם העצמאית, כשאתם מצליחים לעשות את הדברים שאתם רוצים לבד, אתם למעשה מתלהבים מהעובדה שאתם מצליחים לכפות רצונות מסוימים על עצמכם. אתם מצליחים להתקיים ולהצליח ללא שיתוף פעולה מלא שלכם עם עצמכם. וזהו מצב שאיננו אפשרי. הסיבה שההצלחות עבר אינן נמשכות, הסיבה שדברים אינם מצליחים כבעבר, משום שאתם צריכים ללמוד דרך חדשה לשיתוף פעולה עם עצמכם ואחד עם השני. זו התנועה, זו המגמה. בתגובת הנגד, כפי שאמרנו, שמתקיימת במציאות קולקטיבית, עשויה להתקיים גם במציאות האישית והיחסים שלכם עם עצמכם, לנסות בכוח לשמור על השליטה, לחזק את השליטה. כל אחד רוצה לעשות את זה בדרך שלו, שהיא נכונה לו, מבלי לקחת בחשבון את ההשפעות וההשלכות שיש לזה, או על אנשים אחרים או על חלקים אחרים בעצמכם. זה מה שקורה בזמן הזה, אנו נפגשים בסיאו של מאבק מסוים בין אנרגיה ישנה לאנרגיה חדשה. למרות שזה איננו באמת מאבק כמו המלחמה שבני אדם יוצרים, משום שאין פה שני צדדים שנלחמים זה בזה, כמו צד אחד ההולך ומתחזק, וצד שני המנסה
לשמור עליה שליטה. עכשיו, התהליך הגלובלי הוא חד משמעי בכיוון אליו הוא הולך. שיתוף פעולה זהו הכיוון. והשליטה, אפשר לנסות לחזק אותה, אבל אי אפשר לאחוז בלעד. המערכות שלמות של בני אדם יצרו במשך זמנים רבים, עתידות יהיו להתפרק במשך הזמן, כדי לפנות מקום למערכות חדשות של שיתוף פעולה. זה הזמן לחלום ואף אולי ליזום שיתופי פעולה חדשים, מערכות חדשות שמבוססות על שיתוף פעולה, שיחליפו מערכות קיימות של שליטה והפרדה. אבל הדבר העיקרי שאנו מבקשים מכם ומציעים לכם לעשות, הוא להתרכז במערכת היחסים שלכם עם עצמכם. אנו מודעים לכך שרבים מפחדים ממה שמתחולל או לא מתחולל באזור הגיאוגרפי בו אתם חיים, אתם מפחדים מההשלכות שעשויות להיות. אנו לא נאמר מה יקרה ומה לא יקרה, בעיקר משום שאנו רוצים להחזיר את תשומת הלב שלכם אל עצמכם, משום שככל שאתם תעמיקו את השינוי שלכם בתוך עצמכם, כך גם השינוי שהעולם הזה עובר יהיה יותר קל ויותר מהיר ויותר עמוק. אבל אם תמשיכו להתרכז מתוך פחד במציאות הקולקטיבית, במה הם יעשו, אתם רק נותנים את הכוח לאותה תפיסה ישנה של הפרדה ושליטה, ומעטים ומצמצמים את מידת השינוי האפשרי. לכן אנו מבקשים שתחזרו אל עצמכם, תסכימו ללמוד לתת עזרה, לקבל עזרה, לבקש עזרה. הסכימו להסתכל על עצמכם מנקודות מבט נוספות. הסכימו לקבל עצות שאינכם מורגלים בהן. הסכימו לקבל נקודות מבט שאינכם מורגלים בהן. הסכימו לראות את הדברים בנקודת מבט אחרת מזו שאתם מורגלים בה. וכאשר אתם מבקשים להדוף את מה שהיה, כאשר אתם מבקשים להדוף את מה שקורה כעת, אנו מציעים שתעצרו ותקשיבו עוד קצת. תקשיבו למה שמבקש לדבר, למה שמבקש להתבטא. תקשיבו משום שההקשבה היא הבסיס לשיתוף פעולה. והשיתוף פעולה הוא מה שנדרש. לא משום שזהו עונש, לא משום שאתם עשיתם משהו לא בסדר, אלא משום שככל ששיתוף הפעולה שלכם עם עצמכם יגדל, כך החיים שלכם האישיים, היומיומיים, יהיו טובים יותר, וכך גם המציאות הקולקטיבית תהיה בהתאם. החוסרים השונים שבני אדם חווים, קשורים בכך. הם מביאים אתכם למצב שבו אתם נדרשים לבקש, לקבל ולתת עזרה, ומתוך זה אתם יכולים ללמוד דרכים חדשות לשיתוף פעולה. זה אלו הם הדברים שלנו לפעם זו. צמחנו? אם כך שלא. שלום. אני מסתכל על עצמי במראה, אני נראה עצמי יותר מדי אור, סלחו לי רגע. טוב, זה לא היו תואר, אלה הדברים שלהם להפעם. זה ממשיך את המסר שהם העבירו דרכי בסדנה שהעברתי השבוע איתם. הם דיברו על, באמנם בהקשר של סרטן, אבל הם דיברו על מה מחלת הסרטן עושה. במסר שרלוונטי לא רק למי שיש לו סרטן, או מי שמכיר מישהו שיש לו סרטן. אני תמללתי את זה ולעתי את זה לדף, מי שלא ראה מוזמן לקרוא, הם אומרים, דברים דומים שמתחברים למסר היום, כל התמונה היא אותה תמונה. שלום למי שהצטרף, אנחנו כבר אחרי התקשור. יש מישהו שנמצא בשידור החי ורוצה לשאול שאלה אותי על מה שתואר אמרו, אז בשמחה, אני אשמח להסביר, להרחיב, לענות. עד שהסערה שיש לי במקלט השמש כבר תתחזק ואני אצטרך לנוח ואז נסיים, אבל בינתיים יש לי עוד קצת כוח. אז דברו אליי.
בינתיים זאת הזדמנות לעשות את מה שכתבתי שאני עשיתי ולא עשיתי, וזה לשים בתגובות לינק לאירוע שיש ב-18 בפברואר עם ורדה. פרטים ולרכוש כרטיסים למחיר מוזל במחירה מוקדמת. בשמחה. לי, זה לא פספוס, זה פשוט התזמון, הוא שונה. תראי את זה אחרי זה, אחרי שנסיים את השידור הלייב, זה יהיה בדף את ההקלטה ואפשר יהיה לצפות בכל התקשור. אז לא פספסת כלום. איך לעזור לעצמנו ביום יום? שואל שי מסה. אני חושב שאיך שלעזור לעצמנו ביום יום זה, זה לשים לב למצבים שבהם אנחנו צריכים עזרה ואנחנו לא מבקשים. כי לא נעים, כי לא יפה, כי זה לא בסדר, ולתרגל, לבקש עזרה ברגעים קטנים, בסיטואציות שאנחנו מרגישים שאנחנו, זה לא נעים, אבל אנחנו מסוגלים בכל זאת, לשים לב למה מרגישים, לא להיות חזקים ולהתגבר על זה, אלא ללכת עם הרגש, לתת לה קיבוץ של הלא נעים, של האשמה, של הבושה, של הפחד להיות, ואם זה לבקש, לתרגל את זה קצת, זה יכול לעזור להעמיק את ה... זאת אומרת, זה יכול לפתוח גם את המערכת יחסים בחוץ, אבל גם בפנים, זה יכול להוציא את הרגשות האלה עוד יותר החוצה, ולעזור לרפא את המקום הזה. אני חושב שאנשים שרגילים לטפל בעצמם לבד, תחשבו טוב, אולי זה זמן ללמוד לבקש עזרה מסודרת בטיפול כזה או אחר, בין אם אישי ובין אם קבוצתי. אני אישית חושב שלעשות את הדברים לבד זה בלתי אפשרי. יש דברים שאפשר, אבל שבאמת להגיע לעומק ולעשות שינויים שהם יסודיים, מהותיים במהות שלנו, אנחנו צריכים עזרה, כי חלק מהשינוי המהותי שבאנו לעשות בעולם הזה, זה לעזור לעולם הזה, לעבור מנפרדות לאחדות או לשיתוף פעולה. ואם אני לומד שיתוף פעולה פנימי בזה שאני עושה את הכל לבד, אני לא באמת לומד שיתוף פעולה. אני לא באמת משנה מהותית את התפיסה שבתוכה כולנו גדלנו. ובשביל באמת לעבור למצב תודעה של אחדות, שבו אנחנו חוברים ואנחנו אחד עם השני ביחד, אנחנו... שלעשות את זה צריך ללמוד בפרקטיקה. אז גם לבקש עזרה במערכות יחסים, וגם לבקש עזרה בטיפול, באמת בשביל לרפא את ההפרדה הבסיסית הזאת. שי, עוד, זו שאלה מצוינת. עוד שי, השאלות טובות יש לשי היום, לכל השיים. איך אני מנסה לשלוט בעצמי עם כל השתף פעולה עם עצמי? אוקיי, לשלוט בעצמי זה, כשאני יורד על עצמי ואני אומר לעצמי, אני צריך להשתנות, אני צריך להפסיק לאכול בלילה, אני צריך להפסיק לדבר בצורה שבה אני מדבר, אני צריך להפסיק להרגיש כמו שאני מרגיש, כשאני בא בטענות לכעס שלי, להפחד שלי, להשמע שלי, זה ניסיונות לשליטה. ניסיונות יותר הארדקור זה להכחיש, לא, זה לא קרה. לא, אני לא מרגיש כלום, אין שום בעיה. זה סוג של שליטה, הדחקה במובן הקלאסי שלה זה כמובן שליטה, לא, אני לא מרגיש כלום, מעולם לא נפגעתי, היחסים עם ההורים היו נפלאים, וסתם אני חסר ביטחון בגיל מבוגר, אבל בבית היה נפלא ונהדר. הדחקה הזו, הדחקה סלש הכחשה, אני לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה, היא צורה של שליטה,
וצורה נוספת של שליטה זה כשאני, אני, זה נגיד חוויה שיש לי הרבה פעמים שאני מרגיש בגוף שנגיד אני רוצה לשתות תה, אבל אני אשתה מים. כאילו בראש אני רוצה מים, אני רגיל לשתות מים, אבל אני בתהליך חיבור שלי עם עצמי מרגיש יותר ויותר קולות נוספים, יותר עמוקים, יותר מסונכרנים עם הגוף שלי, שאומרים אני רוצה לשתות תה, ולפעמים אני מנסה לשלוט בזה ולהיות כמו שאני מכיר, אז אני אשתה מים, למרות שאני לא באמת רוצה מים. זה דוגמה גם לשליטה. השליטה זה לא לתת לעצמי לישון כשאני עייף, לא לתת לעצמי ללכת לשירותים כשאני צריך לשירותים. שליטה זה כל הלא למיניהם שאנחנו אומרים לעצמנו. וזאת שליטה. שיתוף פעולה זה להגיד כן. זה ללכת לשירותים כשאני צריך לשירותים. זה לשתות תה כשאני רוצה לשתות תה. זה להרגיש את מה שאני מרגיש כשאני מרגיש אותו. זה לבקש עזרה כשאני מרגיש שאני צריך אותה. ואולי אפילו גם כשאני לא תמיד מרגיש שאני צריך אותה, אני רק מבין. כי ברגע שאני עשוי עדיין נורא לפחד, זה שיתוף פעולה. היי דנה, היי ג'וד. וכן, הבנת נכון, שי. כן, כן, זו שאלה מצוינת. שאלו אותי עוד שאלות, דברים שלא ברורים. אוקיי, היי מירב. המסרים המגיעים נטמעים בכמות לא גדולה של אנשים, כיצד אנו יכולים להשפיע על מיליונים שאינם פתוחים לחשיבה של העולם החדש. אני חושב שהעבודה שכל אחד מאיתנו עושה משפיעה בהיקפים הרבה יותר גדולים משאנחנו מבינים. יש לנו השפעה אפילו ביום יום, במפגשים הקטנים עם בן אדם במקולת ועם מישהו בתור בבנק ואיך שאנחנו מגיבים בכביש, אנחנו משפיעים. ואני חושב שבזה אנחנו צריכים להתרכז. אנחנו, אני מדי פעם יוצא להפגנות, אבל עיקר ההבנה שלי זה, גם כשאני משנה את עצמי מבפנים, יש לזה השפעה לא פחותה. אשר ללכת נגיד ולהפגין בעד איזשהו עיקרון שאני מאמין בו. כי בסופו של דבר כל העולם הזה הוא בתוכי. אז כשאני משתנה ועוד בן אדם ועוד בן אדם ועוד בן אדם, זה משנה דברים וזה בסופו של דבר מגיע לאיזושהי מסה קריטית. שמספיק אנשים עושים שינוי בשביל לחולל שינויים הרבה יותר גדול, כמו נפילת חומת ברלין, שהייתה דוגמה אולי לאופן שבו תודעה משתנה לאט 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 ובלי אינטרנט ובלי כל הדברים האלה, ופתאום המציאות כולה משתנה. אז אני, וחוד מזה אני אגיד לך את זה מרב, המפגש עם תואר ב-18 הולך לעשות בסבלנות. וכולם, הם הולכים לדבר על זה, זה בכלל סדרה מעניינת של מפגשים, כי הם הולכים לדבר על סבלנות, על נחישות ועל פתיחות. זו בחירה שבשבילי גם מסקרת וגם קצת מפתיעה, למה אתם עוד בוחרים לדבר על, דווקא על המהויות האלה. אני חושב שבכל מה שקשור לשינוי של העולם, אנחנו צריכים הרבה סבלנות. בכלל אנחנו צריכים סבלנות גם ביחס לשינוי של העולם בתוכנו. אנחנו צריכים סבלנות, ובדרך כלל אין לנו סבלנות כשאין לנו אמונה. אז אנחנו צריכים אמונה וסבלנות. אני חושב שהעולם הזה ישתנה, זה פשוט ייקח הרבה זמן. אני לא חושב שזה ישתנה בקרוב, ובטח לא, אני גם לא חושב שזה ישתנה בדור שלי. אני חושב שאנחנו בונים יסודות לעולם חדש, אבל אנחנו לא נחיה בו, לפחות לא בגוף הזה, באישיות הזאת. אנחנו פה בשביל להרוס את העולם הישן ולבנות עולם חדש, בשביל להיות בחילופי שמרות, וזו תרומה מאוד משמעותית. פעם אמרה לי מישהי שראיינתי אותה, איזושהי שמנית מהוואי, דיברה עלינו על האנשים שעושים פה עבודה, שאנחנו כמו גנים שמחזיקים את הספינה, כשהספינה מתלטלת. זה דימוי שמאוד חימם לי את הלב, וגם חיזק את האמונה שלי, כי לפעמים אני באמת מרגיש כמוך, שזה נראה בלתי אפשרי, והעולם הזה עד שהוא ישתנה, אלוהים ישמור. וזה נראה שכאילו אני קטן וחסר השפעה.
ואני חושב שאם נחשב עלינו שאנחנו כמו עוגנים קטנים, כל אחד הוא עוגן קטן בסביבה שלו, אני חושב שזה גם אמיתי וזה גם מאוד מנחם. אז מי שיצטרף, לא רואה, התקשור כבר היה, אנחנו בעצם בשיחת אחרי. אפשר יהיה לצפות בתקשור בדיעבד, אחרי שאנחנו נסיים את הלייב, הקלטה, הסרטון כולו יהיה בעצם בדף. בינתיים אנחנו עוזים לי שעוד אנשים שאלות, בעקבות המסר של תואר, מי שצפה, אני אשמח לענות. והנה, אני שותה מים. אני תמיד נותן דוגמאות מעצמי במקרה הזה, זה היה, כי לא ידעתי מה אני שותה, אני שותה תה ומים הערב. ברור לי מה מזג אוויר, אז הנה אני שותה מים. שלום ניקול, שלום תומר, אנחנו בשיחת אחראי. אז אם יש עוד שאלה, נשמח לענות. נשום ביחד. נסיים את המפגש הזה עם כמה נשימות עמוקות. אני כן אגיד אולי עוד משהו אחד, שחשבתי לכתוב אותו היום כפוסט, והנה הזדמנות להגיד אותו. אני אדם די היסטרי במבנה אישיות שלי, ואירועים כמו השקרה היום בצפון ישר מפחידים אותי. אני מכיר אנשים שלא, אבל אני לא כמוהם, מעולם לא הייתי. אני רוצה רגע להגיד משהו למי שבאמת מפחד בסיטואציות מהסוג הזה או בכלל. אם מישהו נכנס להתקף חרדה, דרך טובה לעבור התקף חרדה היא לשכב על הרצפה. עדיף עם כמה שפחות הפרדה בין הגוף לבין הרצפה. עכשיו קר, אז יכול להיות אולי צריך איזה שטיח או משהו, אבל לא מעבר לזה, אלא פשוט לשכב, לתת לעצמכם לראות את הפחד, האדמה נותנת את היציבות שחסרה, האדמה הרצפה נותנת את היציבות שחסרה לנו ברגש באותו רגע, והיא עוזרת לחצות את הרעידה הפנימית הזאת. אז זה דבר אחד, ואני חושב שבכלל דיברנו מקודם על השיתוף פעולה, מה שתואר אמרו, שבאמת מלחמה או מצבי פחד, הרבה פעמים דוחפים אותנו לבקש ולקבל עזרה. אם מישהו נמצא בסביבתכם והוא מאוד מפחד, פשוט תנו לו לפחד. תנו לו לדבר, תנו לו לרעוד אם הוא רועד. פשוט תנו לאנשים ללכת עם זה, כמו שאני מציע לכם לתת לעצמכם. אנחנו הרבה פעמים במצבים כאלה מאוד רוצים להציל את עצמנו, את מי שנמצא לידינו, או גם וגם, וכבר לצאת מזה ולהגיע לאיזושהי יציבות ואיזשהו שקט. והרבה פעמים הניסיון לצאת מזה, זה הסוג של שליטה, ושיתוף פעולה זה להסכים לפחד. אז פשוט תפחדו, וזה בסדר, זה בסדר, זה לא יגרום לכם להתקף לב, זה לא יישאר ככה תמיד, רגשות תמיד עוברים באיזשהו שלב, הם יכולים לבוא וללכת כמו גלים בים, אבל הם תמיד עוזבים גם, ופשוט תרשו לעצמכם לפחד, זה ממש ממש חשוב. גם אם אתם לא ישנים טוב בגלל זה בלילה, ואתם יותר עייפים בעבודה, אני, אין לי ילדים, אבל כשזה קורה לי, וזה קורה לי לפעמים, שאני מרוב מתח ופחד, לא ישן טוב בלילה, אז אני תמיד צוחק ואומר שילד הפנימי שלי העיר אותי הלילה, והייתי צריך להיות איתו. אז כן, אז אני לא אהיה במיטבי למחרת, אבל מה שחשוב זה שאני אתן יד לעצמי במצבים כאלה. אז תרשו לעצמכם ולאנשים מסביבכם. בפרפרזה על השיר שרית השרה קל, או לא פרפרזה, זה השיר, קל הרבה יותר לפחד ביחד, נראה לי. אז אם זה השיר או לא השיר, זה הפואנטה. נווה שואלת, אלן, האם התקשור מגיע בעקבות מחשבות השאלות שמגיעות ממך אישית, או שזה מגיע באופן כללי עבור אזורנו?
קודם כל זה מגיע ממני, אני ביקשתי מתואר שידברו על מה שקורה בצפון ועל הסערות שהם רואים באורה של המציאות הקולקטיבית שלנו, הם אמרו לי על זה משהו לפני כמה ימים, ורציתי שידברו על זה ויסבירו קצת מנקודת מבט שלהם, ובעיקר איך אנחנו יכולים לעזור לעצמנו. אז במקרה של התקשור הזה, יש את השאלה הזו שבאה ממני, איזשהו כיוון. התקשורים שאני מצלם בימי שישי ומעלה אותם, הם בדרך כלל, אני פשוט מבקש שיגידו את המסר שהוא חשוב להם לומר לנו בנקודת הזמן הזו, או יותר נכון, חשוב שאנחנו נשמע אותו בנקודת הזמן הזו. אבל הם תמיד רלוונטיים, גם אם זו שאלה שבאה ממני, או ממישהו אחר, זה לא משנה, אפשר ללמוד תמיד אחד מהשני. במקרים של השאלה, ושאלה הזאת היא גם שאלה כללית. זהו, אנחנו נסיים כאן, אני כבר צריך לנוח, היום הארוך. תודה רבה שצפיתם ושלקחתם חלק, אני מקווה שהשיחה הזו והתקשור הזה יעזרו קצת למי ש... מי שמתחבר, ומי שיכול ורוצה, אני אשמח מאוד שניפגש בעולם הפיזי, ב-18 בפברואר, בעוד 8 ימים בדיוק בתל אביב. ושיהיו לנו, ימים קלים יותר, ושקטים עד כמה שאפשר. זהו, תודה רבה, ביי ביי.